אנשים מה קורה זאת שוב פעם אני מיכל, היום אני קהל עם שרי שלום אהבה שלי בלב והיום אנחנו עומדות לצלם לכם שני סרטונים לשני הערוצים של שרי אחד תסרוקות ואחד סרטון ממש מצחיק אז לכו לראות אז אצלי נצלם את אתגר האיפור לא ידיים שלי כן, זה למה אני לא מאופרת כדי שמיכל תוכל להתעלל בזה כראוי אם אתם רואות את הסרטון הזה הצילו אז עד שלב ראשון למדריך איפור המושלם הזה זה כמובן להעיף את השיער עם קשת אז אני משתמשת במייקאפ אני שמה קצת על היד שלי או קצת הרבה למי אכפת ולוקחת ביוטי בלנדר מזויף לחלוטין של ביוטיקר ומנקדת לי את הפנים כולל הכל גם בתוך הנחיריים זה חשוב לנו שלא תחשוב כן כן גם השיניים צריכות מייקאפ אנחנו נעבור להצללות ספציפית אנחנו נשתמש בסטיק הזה וניצור הצללות מאוד חדות ורציניות שמזכירות קצת שפם של חתול סלש נמר פשוט נמרח אותו וניצור סוג של צבעים אינדיאנים כי זה המטרה שלנו וננסה בצורה מאוד לא מוצלחת בתכלס להצליל החלטנו על צליות ספציפית על צלית בצבע סגול מאוד מאוד כהה נשתמש בכמות של 3/4 צלולית ונמרח בצורה מאוד אגרסיבית על החלק העליון של העין ועל הגבה הפעם של צבעים אחרים לחלוטין הם מאוד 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 כחולים ונשים אותם על העין השנייה או ליתר דיוק על הגבה כי זה המטרה שלה לצבוע את הגבות שלנו בכחול ובכלי, הלוק שאנחנו הולכים עליו זה לוק של נתנו לנו אגרוף בעין עכשיו ניקח אודם ורוד ומה שנעשה זה נשתמש בו בתור סומק כי אנחנו הולכות על לוק הליצן פשוט נמרח את זה אז ניקח עוד צלליות וכמעט נהרוג את הפרצוף שלנו איתן ונבחר צבע מאוד סגול בשילוב עם ורוד כמובן ונמשיך לברוח את הגבה ואפילו מעל הגבה עכשיו עוברים לאייליינר כמובן שלב מאוד מפחיד לחלקנו ונשים בצורה מאוד יצירתית הייתי קוראת לזה כדי להדגיש את הגבות הפרודות מה שבטוח זה שאף אחד ברחוב לא יראה כמוכם אתם ממשיכות את האייליינר גם על הגבות וכמובן אי אפשר בלי מסקרה אני לוקחת את המסקרה ומפחדת ושמה על הכל כל אזור העיניים מהריסים ועד הגבות כולל או מי צריך קונסילר כשיש מסקרה וכמובן לסרק עם המסקרה גם את הגבות ולסיום עודם ספציפית ליקוויד ליפסטיק כדי לסכם את כל התהליך אני מקווה לסכם את כל התהליך נכון? ולמרוח סטייל ליצן זה הדגיש אני לא בטוחה מה זה הדגיש אבל זה מדגיש לטפוח אותו פנימה רק אציין שאם מיכל הייתה קשורה ללוק הזה הייתי נוקמת בה, מזלה שהיא לא קשורה. ראו נקמה בהמשך. אומייגאד! אומייגאד! אומייגאד, זה לא אמיתי! אומייגאד, יואו! אני לא חושבת שזה יצא ככה! העיניים שלי דומעות! את נראית כמו הג'וקר! אני נראית כמו הארלי קווין הזומבי! אני חשבתי שזה יצא הרבה יותר טוב! אני באמת דמיינתי שזה נראה... קצת טבעי, קצת. נו, ברור, הלכת על הלוק הטבעי. וואו, המסקרה הצלחתי אבל. אני בטוחה. בגבות? אנחנו עכשיו צריכות לצאת החוצה. את יוצאת ככה. איך אני יוצאת לנשיקה ככה? טוב, תקשיבי, יש לי פה שאריות. אומייגאד, אני באמת. בקיצור, אם אתם מחפשות מאפרת, מיכל מצב חברות, מיכל מצב. מאפרת מקצועית. כי זה לא מחזור. אני לא נראה לי אצליח לקלף ממני את זה בחודש הקרוב. יואו, מחר יש צילומים.
מחר אנחנו מצטלמות. מחר זה גם יומה האחרון של מיכל בצוף בחיים. אומייגד, סליחה. יואו. טוב, מקוות שנהניתם מהסרטון. אני לא. וזהו, שיהיה לכם יום נפלא. אוהבות. ביי.